המוזיקה הישראלית התחלקה לשני הדברים האלה. הם היו האליטה, ואני לא הייתי באליטה, לא הייתי בקליקה. אז בסוף, כזה חיבור שעשינו ביחד בירח, ושכנענו אחד את השני שאנחנו בסדר, שאנחנו בני אדם, ושאנחנו יכולים לעשות ביחד מוזיקה. אני לפחות, למשל, למדתי ממך כמה דברים. והאמת, באמת, כמו שלמדתי מעדי מינישט, אז למדתי מיהודה לדייק, לא ידעתי שצריך לדייק כל כך. אני פדנט, אבל יהודה הוא מדייק בביטוי של הגיטרה, הוא אחד הגיטריסטים הטובים שאני פגשתי. הוא נשמע חלוד, אבל הוא מדהים. לא, יהודה הוא תמיד היה חלוד כזה, ומדהים. לא, זה סגנון שלי. נכון. חלודה. יש לי שיר שנקרא ברוף ילדות. מכירים? שיר בעצם ישן שחידשתי אותו. כשחידשתי אותו, יהודה בא, והשיר נשמע משעמם מוות, זה היה מזעזע, לא, לא, אתה זוכר? היה לילה ב... לילה באיזה... בורדו. בורדו, כן, בורדו. ואני יושב עם ז'אן פול, סינגולדה ועוד מישהו. סינגולדה ו... ומוציאים תפוקה... גיל פדמן. של פרה שהוציאה כוס חלב גג. פרה ענקית, כוס חלב, כלום. יושבים חצי לילה, תאכלים את השיר, זה מגיע. הוא אומר להם, בוא נעשה פדל נוט. אתם יודעים? מה אני מתכוון? פדל נוט הלך ככה. טי-לי-לי, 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 טי-לי-לי. כל השיר יש פדל נוט כזה, בשנייה שהוא שם את זה, נהיה שיר. קסם, זה היה מדהים. אני רוצה להגיד לך שאני זוכר שבאתי באותו יום, ואני אולי באתי גם יכול להגיד, ובעצם עבדנו על ה-FTM והרגשנו שזה לא מתקדם. ואני זוכר שנכנסתי לאופן ואמרתי, אם אני אצליח להדליק את שלמה, להתניע עם השיר הזה, זה מה שהיה לי בראש. עם נוף ילדות? אמרתי, אם אני אצליח להתניע את נוף ילדות, כל התקליט יתקרב. ואני זוכר שבאת, אמרתי לי, אתה יודע מה? עכשיו התחלנו. אני זוכר, אני ממש זוכר שאמרתי לי עכשיו, כי אתה נדלקת, אתה לא יכול לעבוד בלי להידלק. פטריק, כמו לואי לאב. אתם יודעים את זה? לואי, גם לא יודע, לא יודע לך זה גיטרה. לא יודע, ממש הרמוניה, בטח לגן ממש לא טוב. אז בהתחלה, שכל פעם נתקלתי כאלה מפיקים, אמרתי, אחרי שבאתי עם כל הברקלי, אמרתי, כאילו, איך אפשר לעבוד עם אלפי פילים שלא יודעים מה זה פיל בעצם באיזושהי צירה? ואז גיליתי שהדור החדש של האנשים האלה, בניגוד לדור שלכם, כי אני יותר קרוב לדור, לתפיסת עולם שלי, זה אנשים עם אינספירציות מאוד גבוהות, כלומר, עם רוחניות מאוד מאוד גבוהה. סליחה שאני אומר את זה לפטריק, אני זוכר שהתאהבתי בפטריק בגלל הצד הרוחני שלו. משהו שבגללו כדאי לעשות מוזיקה. זה המקום הזה, הלא ידוע. אני יושב רק, אם יורשה לי, שחשוב שתדעו, זה בשבילכם, שכל אחד צריך להתעכל בהיסטוריה שלו, המשפחתית והתרבותית, ולא להתעלם ממנה. אני גיליתי לפטריק שהוא מרוקאי, הוא לא ידע את זה פשוט עד שהוא פגש אותי, והייתי מציק לו כל הזמן ושואל אותו, מה אבא שלך היה, מה הוא שמע? הוא בא מאשדוד. מה שמעתם בבית? נכון? כל פעם הוא אומר לי, אני בכלל אף פעם לא התעסקתי בנושא הזה התרבותי, הביתי שלי. ואני חושב שמשהו באושר אספרס, טוב, זה גם באמת love story בינינו, כאילו, הוא הלך ונרקם כתוצאה מדברים שהוא תוך כדי התחיל, הוא התחיל לדבר על המשפחה שלו, על המקום של ההורים שלו, אני גם נסעתי אליו לאשדוד, וזה היה חשוב במקום הזה התרבותי בינינו, וגם במקום שאני מזכיר לו, להזכיר לו מי הוא, ואני אזכור, ותוך כדי אולפן אתה נזכר מי אתה, מאיפה אתה בא, וככה זה מתדלק את השירים. זה לא הדבר הזה שאתה כותב שיר, אלא זה הדבר הזה שמתהווה שוב, התרבות שלך, הבן אדמיות שלך, הולכת ומתהווה כשאתה נמצא באיזה פילד עם עוד בן אדם אחד.